בווידאו הזה אני רוצה להקריא לכם ולפרש את הסיפור The Love Drug, תרופת אהבה. והסיפור הזה נכתב על ידי הסופר שאנחנו כבר מכירים אותו, ששמו או הנרי. Jim, a young car driver, was a borderer at Old Riddles. אז ג'ים היה נהג צעיר והוא היה דייר אצל רידלם, למשפחת רידלם. אז כנראה הוא גם היה דייר כי הוא עבד שם בתור נהג. He was in love with Rosie, והוא התאהב ברוזי. אז יש לנו ג'ים שאוהב את רוזי. Mr. Riddle's only daughter, ורוזי הייתה הבת היחידה של אדון רידלס. And Rosie was in love with him, ורוזי גם אהבה אותו. They wanted to get married, הם רצו להתחתן. But Mr. Riddle was against it, אבל אדון רידל היה נגד. He hoped to find a rich husband for his daughter, הייתה לו תקווה למצוא חתן עשיר עבור הבת שלו. And that meant that Jim was going to have a hard struggle for his happiness. וזה אמר שכדי שג'ים היה מאושר, הוא היה צריך להילחם. Jim had a friend called Pilkins. לג'ים היה חבר בשם פילקינס, who worked as a night clerk at a drugstore, שעבד בתור עובד לילה בבית מרקחת. Jim often called on Pilkins and they discussed things. אז ג'ים הרבה כאילו פנה לפילקינס והם דיברו על כל מיני דברים. Jim, who was frank and very talkative, told Pilkins that he was in love with Rosie and that she loved him too. ג'ים היה כנה והוא גם מאוד היה אוהב לדבר. אז הוא סיפר לפילקינס שהוא התאהב ברוזי ושגם אהבה אותו. When Jim talked of Rosie, כשג'ים דיבר על רוזי, Pilkins listened to him in silence and never said a word. אז פילקינס הקשיב לו בשקט ואף פעם לא אמר מילה. One day, יום אחד, Jim came to the druggist looking very excited. אז ג'ים בא לרוקח, כאילו הכוונה לפילקינס, והוא היה מאוד נרגש. He told his friend that he and Rosie had decided to run away and get married. הוא סיפר לחבר שלו שהוא ורוזי החליטו לברוח ולהתחתן. That is, he added, כאילו זה יהיה ככה, if she doesn't change her mind, אם היא לא תשנה את דעתה. One day she says she will. אז יום אחד היא אומרת שכן תברח איתי. And the same evening she says she won't because she's afraid. ואותו ערב היא אומרת שהיא לא תברח כי היא מפחדת. I see, אני מבין, said Pilkins, אמר פילקינס. We have agreed on tonight. כאילו, אנחנו הסכמנו לגבי היום. כאילו, זה ג'ים אמר בקשר לבריחה. But it is 5 hours yet till the time. אבל יש עוד 5 שעות. And I'm afraid that she will change her mind again. ואני מאוד מפחד שתשנה את דעתה שוב. Jim stopped and looked at Pilkins. ג'ים הפסיק לדבר והסתכל על פילקינס. But you can help me. אבל אתה יכול לעזור לי. He added, הוא הוסיף. Finishing his story. I don't see how. אבל פילקינס אמר, אני לא יודע איך אני יכול לעזור. I say, Pilkins, isn't there a drug that's make a girl love you more if you give it to her? מה פילקינס תגיד? מה, אין תרופה שאם אתה נותן את התרופה הזו לבחורה היא תאהב אותך יותר? אם היא לוקחת אותה. I think that if I have such a drug to give Rosie, when I see her at supper tonight, it may give her courage and she will keep her promise and run away with me. אם הייתי... כי הייתה תרופה כזו ואני הייתי נותן לה אותה, אז היא פתאום הפכה להיות עם האומץ, וכן הייתה עומדת על המילה שלה והייתה בורחת איתי. I'm ready to pay for it. אני מוכן לשלם עבור תרופה כזו, even if it costs all the money I have. אפילו אם המחיר יהיה די גבוה, שאני אצטרך לשלם את כל הכסף שיש לי. When is this foolishness taking place? מתי הצמתום הזה מתרחש? asked Pilkins gloomily. אמר פילקינס עצוב. At 10 o'clock. בשעה 10. Supper is at 7. וארוחת ערב בשעה 7. At 9 Rosie goes to bed. ב-9 רוזי הולכת לישון, pretending ומעמידה פנים to have a headache, שכאילו יש לה כאב ראש.
At 10 I go under her window and help her to get down the fire escape. וב-10 אני אהיה ליד החלון שלה ואני אעזור לה לרדת דרך מדרגות חירום. Make up the powder. בבקשה, תכין אבקה, פילקינס. Will you? אתה תעזור לי? I'll try. אני אנסה, said Pilkins, אמר פילקינס. We went behind his desk. הלכנו לשולחן שלו. There he crushed 2 tablets into powder. ושם הוא בעצם הפך את השתי כדורים לאבקה. Each tablet contained a quarter of grain of morphia. ובכל כדור זה היה גרעין של מורפיה. בעצם מה זה מורפיה? זה תרופה כדי להירדם. אוקיי? ואם אתה לוקח יותר מדי, אז אתה תירדם יותר מדי חזק. He wrapped the powder in a white paper. אז הוא בעצם הכניס לאבקה שהוא קיבל משני כדורים לנייר לבן. This, he said to himself, will make Rosa sleep for several hours. זה, אם היא תיקח את האבקה הזו, תגרום לרוזי לישון במשך כמה שעות. He handed the powder to Jim, telling him to give it to Rosie with water. הוא נתן את זה לג'ים ואמר שרוזי צריכה לקחת את זה יחד עם המים. And received his heartiest thanks. וקיבל מג'ים המון תודות. When Jim had gone, כאשר ג'ים הלך, פילקינס, who was secretly in love with Rosie, אז פילקינס שגם היה מאוהב ברוזי, אבל זה היה סוד, ran to Mr. Riddle, אז הוא רץ לאדון רידל, לאבא של רוזי, and told the old man that Jim and Rosie were going to elope that night. אז הוא סיפר בעצם לאבא של רוזי, שג'ים ורוזי אמורים לברוח. Can I do anything for you, sir? האם אני יכול לעשות משהו עבורך? He asked politely. הוא שאל באדיבות. Shall I call the police? האם אני צריך להתקשר למשטרה? No, said Mr. Riddle briefly. לא, אמר אדון רידל בקצרה. The villain. פושע. My room is just above Rosie's. החדר שלי הוא ממש מעל החדר של רוזי. I'll go there myself. After supper, אני אלך בעצמי לשם אחרי ארוחת ערב. Load my gun and wait. ואני אדרך את הנשק ואני אחכה. If he comes under Rosie's window, אם הוא יבוא מתחת לחלון של רוזי, he'll need a doctor. הוא יצטרך לרופא. Not a policeman, ממש לא שוטר. You can be sure of that. ואתה יכול בטוח בזה. מה שאבא של רוזי תכנן זה לראות בג'ים, או אפילו יכול להיות להרוג אותו. פילקינס went home. פילקינס הלך הביתה. All night he waited for the news of the tragedy, but none came. כל הלילה פילקינס היה מחכה לטרגדיה, אבל שום טרגדיה לא קרתה. At 8 o'clock in the morning, when it was the day clerk's turn to start work, Pilkins went hurriedly to Mr. Riddle. בשעה 8 בבוקר, כשהגיע הזמן להתחיל עבודה לעובד יום, כי פילקינס עבד בלילה, כן? אז פילקינס הלך ממש בזריזות לאדון רידל. He hoped to learn about his rival's death. והייתה לו תקווה לשמוע על מוות של ג'ים. The first man he saw when he stepped out of the shop was Jim, with a victorious smile on his face. ובן אדם הראשון שהוא ראה כשהוא יצא מהבית מרקחת זה היה ג'ים. הוא היה עם חיוך הניצחון בפנים. Jim seized his hand and said, Rosie and I were married at 10:15 last night. אז ג'ים לקח את היד של פילקינס ואמר, רוזי ואני התחתנו אתמול ב10:15 בלילה. I'm the happiest man. אני בן אדם הכי מאושר. You must come and have dinner with us someday. אתה חייב לבקר אותנו וגם לאכול איתנו ארוחת ערב. And the powder, ומים האבקה,
stammered Pilkins in a weak voice. אמר פילקינס בקול חלש. Oh, that powder you gave me. האבקה שנתת לי. Well, it was that way. ככה זה היה. I sat down next to the old man at supper. אני התיישבתי ליד האיש הזה, כן, כאילו הכוונה אדון רידל בארוחת ערב, סליחה. I looked at Rosie, אני הסתכלתי על רוזי, ו-said to myself, ואמרתי לעצמי, Don't play any tricks to that girl, אל תשחק עם הילדה הזו. She loves you without any powder, היא אוהבת אותך בלי שום אבקה. Then I looked at her father, אז הסתכלתי לאבא שלה, and thought, וחשבתי, Here's the man you should take care of, זה האיש שאתה צריך לדאוג לו. So I waited for my chance and put the powder in old Riddle's coffee, see? אז אני חיכיתי להזדמנות ושמתי את האבקה לקפה של אדון רידל. מה שנשאר לנו לדבר על זה בעצם המונחים. עכשיו בואו נראה. אז יש לי title. אני מזכירה לכם שטייטל זה כותרת, והכותרת של הסיפור זה The Love Drug. יש לי offer, שזה מחבר. זה איש שכתב את הסיפור, והנה הוא אדון או הנרי. יש לי characters, או main character, זה בעצם אותו דבר, כאילו במקרה של הסיפור שלנו. character זה דמויות, ו-main character זה דמויות ראשיות. אז יש לנו 4. יש לנו ג'ים ורוזי, יש לנו פילקינס, ויש לנו אדון רידל, אבא של רוזי. והדבר האחרון זה setting. אני מזכירה לכם ש-setting זה זמן, time, ו-place, מקום. איפה הסיפור המתרחש. עכשיו בואו נראה מתי הסיפור מתרחש. אז רוב הסיפור מתרחש בלילה, כן? כאשר בעצם רוזי וג'ים אמורים לברוח ולהתחתן. ולגבי מקום, רוב הדברים בסיפור הזה מתרחשים בשתי מקומות. המקום אחד זה בית של אדון רידל, the Riddle's house, והמקום השני זה בית מרקחת, a drug store, איפה שפילקינס עובד וג'ים מדבר איתו. אני מקווה שההסבר היה ברור ואתם תוכלו להצליח ביומן הקריאה השלישי. בהצלחה.